ערב שבת קודש, פרשת תולדות מוריי ורבותיי, אנחנו בסייעתא דשמיא כהרגלנו בקודש עם חידוש מיוחד לכבוד שבת קודש מספריו של מורנו הרב קוק. השבוע זה מספרו הקדוש של הרב שירה חדשה, ספר על התורה שהתפס לפני 17 שנה. בפרשה מסופר על המהלך של יעקב ורבקה, איך בעצם לקחת את הברכות, לשים אותם במקום הנכון אצל יעקב. עלי קהילתך בני. יעקב הולך, לוקח את הברכות, מביא לאבא שלו את המטעמים כאשר אהב. כשעשיו מגיע הוא רואה שהברכות עין, ואז עשיו בוכה ואומר, אחי קרא שמו יעקב, לא סתם קוראים לאח שלי יעקב. ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח וגם את ברכתי. נשאלת השאלה, כולם שואלים וגם מורינו הרב שואל, מה קרה שאתה מתבכיין שהוא לקח לך את הבכורה? הרי זה עסקה עם כל הנאמנות, עם כל תום הלב, כדת וכדין. רצית עדשים, קיבלת גם לחם, לא רק ניסית עדשים, ותמורת זה מכרת את הבכורה. מדוע פתאום עשיו מתלונן על הלקיחה שיעקב לוקח לו את הבכורה? ויקבל לי זה פעמיים, את בכורתי לקח. הבכורה נלקחה לא בשקר ולא ברמאות. אומר הרב, מכאן רואים שורש למאמר חז"ל. רשעים מלאים חרטות כרימון. הרשעים הם מלאים חרטות. הם עושים מעשים וכל הזמן הם מתחרטים. ולמה? כי בשכל, במוח, הרשע מבין שהמעשה שהוא עושה עבירה זה מעשה לא טוב. וכשהוא מסיים את העבירה, הוא באמת מתחרט. אז למה הוא עושה את העבירה עוד הפעם? כי כשהתאווה מגיעה, השכל נסתם, והלב שהוא מלא דמים, ששם זה מקור התאווה, מתגבר על השכל. עשיו, כאשר הוא רואה עדשים, הוא כבר לא רואה שום דבר, הוא רואה רק את התאווה שלו. שהוא הולך לשדה והוא לוקח גזל והוא עושה את כל העבירות. איפה האמונה? איפה הערך לבחורה ולברכה? הוא לא מעניין אותו שום דבר. כשהוא מגיע לבית, שהוא מסיים את העבירות, את הגזל, את התאוות, כאן מתעורר אצלו הקושי וחוזר אצלו הערת השכל, ולכן הוא מתחרט. ובלשונו של הרב, אומר הרב בסיום החידוש, רק כאשר גמר עסק תאוותו בשדה, חוזר להכיר את חשיבות הבכורה בשכל החיצון. זה השכל חיצון אצל רשע. שלא ניכר את השפעתו, אלא ברגע שאין התאווה שולטת. מה לעשות? כשהתאווה נגמרת ולא שולטת, השכל החיצון מתעורר ומאיר לו. כשהשכל לא רק חיצון, אלא הוא פנימי, הוא מצליח לרדת ולפתוח בלב את מקור האהבה להשם וההתרחקות מהעבירות.